אם לא יהיה פה מיליון צפיות, זה הסוף שלכם. הדבר הזה זה רעידת אדמה במדינה. אתם מבינים, אתם רואים? נכון, אני משוגע? אז קבלו את השיגעון החדש של 2026. רעידת אדמה. סלסלת פירות, ספיישל פרימיום, עובדים על קולקציה של שנת 2026. תראו מה יש לנו פה. אננס, קיבי, קובו, פיציה, תפוח, קרמבולה, פסטיפלורה, אוכמניות, ענבים סגולים, ירוקים, מנגו, מתנה מפירות. זה לכלל השמחות, אנחנו כבר יודעים. ואם כבר מזמינים, אז זה מהמשוגע. וואו! וואו! מיליון צפיות, אבל מיליון צפיות. רעידת אדמה במדינה. מיליון צפיות, אבל מיליון צפיות. מיליון צפיות, אבל מיליון צפיות. מדברים על עוגת פירות. על זה מדברים. אני מפורק, אני עוד תקוע בסלסלה של אתמול. לפנים יש לנו שכבות בכלל טעמים לבחירה. תות, שוקולד, שחיתות, וניל, מה שתרצו, רק דברו. תשלמו, דברו ותראו את העוגה השנייה. תקשיבו, אחת העוגות היפות. טוב!